ואנחנו עם העניין המטריד הבא, מחסור בתרופות על המדפים. יותר ויותר תרופות נעלמות מהמדף, זה יגבה חיי אדם, אומרים במערכת הבריאות, ומותחים ביקורת על משרד הבריאות. מצטרף אלינו רפאל פרחי, רוקח ומנהל מעבדת הכנות רוקחיות בסופר פארם. שלום לך, רפאל. שלום וצהריים טובים. תשמע, אז אחת התלונות שמובאות לפתחו של משרד הבריאות היא שהעובדה שעוד לא אוישה משרת ראש אגף רוקחות, נכון? כבר 10 חודשים. זה נכון, יש מחסור שאפשר להגדיר אותו עד סף של חמור בכוח האדם שמתעסק באגף הרוקחות במשרד הבריאות. זה נכון, אבל זה לא בדיוק קשור לבעיה, כי הבעיה היא גם ארצית, אבל היא בעיה עולמית, היא בעיה שהיא כבר מעל שנתיים, שנתיים וחצי, אפילו 3. יש לנו בעיה בעולם התרופות, בעולם בכלל, שמשפיע כמובן גם על מדינת ישראל. זה נכון. אתה יכול להסביר לנו למה? אתה יכול להסביר לנו מה מקור הבעיה? מאיפה מגיע המחסור הזה בתרופות בכל העולם? כן, בהחלט. זה קשור, לצערי, לכל משבר הקורונה שהיה. זה קשור לכך שייצור חומרי הגלם לעולם הפארמה, רובו ככולו נמצא במזרח, בסין, ובגלל כל מה שקרה עם משבר הקורונה, הרבה מאוד ענפים נפגעו, גם הענף שלנו נפגע. הצלחנו, ואנחנו נצליח גם בעתיד, לאט לאט להתאקלם ולהתארגן מחדש, זה ייקח קצת זמן, אבל כרגע חסר לנו חומרי גלם פעילים, חסר לנו חומרי גלם לא פעילים, בשביל לייצר את מגוון התרופות המאוד רוחב. אבל נסה להסביר לי למה, רפאל, כי תשמע, השמיים פתוחים, הקורונה אי שם חודשים מאחורינו, למה יש בעיה בשינוע של תרופות וחומרי גלם? הבעיה היא לא בשינוע, הבעיה היא גם בשינוע, אבל במיוחד בייצור. הייצור רובו נעשה בסין ובהודו, ומיובא לעולם המערבי שאנחנו חלק ממנו. יש בעיה אצלם, ואנחנו מקבלים את הריקושטים, אנחנו מקבלים את העדים, ועד עכשיו הצלחנו להתגבר. ליטל, תרשי לי, בבקשה, כן. גם להרגיע, אנחנו גם נצליח להתגבר בעתיד, נכון? יש תרופות שהן חסרות, אני לא חושב שזה ייגמר, בוא נגיד אחרת, אני בטוח שזה לא יגבה חיי אדם, אני בטוח, ותאמיני לי שיש לי על סמך מה להגיד את המשפט הזה. אז תוכל לתת לצופים שלנו דוגמאות לתרופות שחסרות, שאולי עדיף לא לרכוש כרגע? בהחלט, כי זה בדיוק הבעיה הגדולה ביותר. בוא נחלק את זה רגע לשתיים. חסרות תרופות בתחום התרופות שלא דורשות מרשם. תרופות שאנחנו קוראים להן over the counter, לא דורש מרשם. בכל התרופות מקור שמחפשים אותן כזאת או אחרת, אם זה להורדת חום וכאבים, אקמול. או אם זה לחסניות למציצה לגרון, סטרפסילס. יש תחליפים. לכן בוא נרגיע, אני חושב, כן. אנחנו רואים אצלנו בסניפים, לא סוג של בעלה, אבל סוג של צריכת יתר. אנשים קונים במקום אריזה אחת, 10. זה נראה לך הגיוני? כן. אני חושב, נראה לך הגיוני? לא, לא נראה לי הגיוני. ואני גם אומרת, כואב אוקיי. לכם הגרון, טלפון לאימא, היא אצלכם בבית עם תה ודבש. בדוגמה, בוא תפנו לרוקח או לרוקחת, הם יעזרו לכם בשמחה, יש תחליפים לכל. אוקיי. אין מה לצרוך 10 קופסאות של אקמול, כאשר בכל אריזה יש 50 קפליות, מה תעשו עם זה? כן. זה אחד. לא פשוט. לכן בוא נגיע... נסתמך בינתיים על תרופות סבתא, נקווה שהמדפים יתמלאו מחדש. רפאל פרחי, תודה רבה. תודה.